טיפול של כתרים אנחנו עושים בחלק מהמקרים, אחת מהם כל שן שעברה טיפול שורש. שמי דוקטור רפאל פנחסוב, אני עובד פה כ10 שנים במרפאה הזו, עוסק בעיקר בשיקום ובכירורגיה. טיפול של כתרים אנחנו עושים בחלק מהמקרים, אחת מהם כל שן שעברה טיפול שורש. בדרך כלל עושים עליה כתר על מנת להחזיר אותה לתפקיד מלא, פלוס לשפר לה מצב אסתטי. חוץ מזה אנחנו בוחרים לקבע בין השיניים בחלק מהמקרים ומחברים ביניהם בכתרים מחוברים, גם כן לייצב את השיניים ולספק תוצאה אסתטית בסופו של דבר גם כן. על מנת לעשות כתר על שן, בדרך כלל שן עברה כבר טיפול שורש, אז טיפול ללא כאב, אולי קצת לא נעים, אבל במידת הרצון המטופל אפשר להרדים את המקום. זאת אומרת, אין סיבה אחת שבן אדם יסבול. זו למעשה מטרה של כל טיפול, שמטופל ירגיש בנוח. הטיפול תלוי בכמות של השיניים. להכין שן לכתר ולעשות כתר זמני, שזה שלב ראשון, בדרך כלל לוקח סדר גודל של חצי שעה.